אנחנו בעיצומה של מתקפת טרור שממוקדת בירושלים. היום באמצע תפילת שחרית, כשהם עטופים בטליתות ובתפילין, נטבחו 4 רבנים, 4 יהודים תמימים וטהורים. אברהם שמואל גולדברג, משה טברסקי, ארי קופינסקי, קלמן זאב לוין, יהי זכרם ברוך. אנחנו שולחים תנחומים למשפחות שלהם, אנחנו שולחים איחולי החלמה לפצועים, ובהם שוטרים גיבורים שבפעולתם מנעו אסון כבד עוד יותר. חיות האדם שביצעו את הטבח הזה באו טעונים בשנאה ובהסתה, שנאה תהומית והסתה תהומית נגד העם היהודי ונגד מדינתו. החמאס, התנועה האסלאמית והרשות הפלסטינית מפיצים אין ספור של עלילות ובדותות נגד מדינת ישראל. הם אומרים שהיהודים מטמאים את הר הבית. הם אומרים שאנחנו מתכוונים להרוס את המקומות הקדושים בו, שאנחנו מתכוונים לשנות את סדרי התפילה בו. הכל שקר. והשקרים הללו כבר גבו מחיר יקר מאוד. הם גבו את חייה של תינוקת בת 3 חודשים, חיה זיסל בראון, תינוקת שהגיעה מהכותל, ביקור ראשון, עם ההורים שלה שרצו להודות לאלוהים על זה שנתנו להם אותה. הם גבו את החיים של חיה זיסל בראון, של קרן ימימה מוסקרה, של פקד ג'דן אסד, של הנער אהרון בעדני, של סמל ראשון אלמוג שילוני, של דליה למקוס. כולם נשמות טהורות. כולם קורבנות של ההסתה הכוזבת הזאת. והיום הצטרפו אליהם קורבנות נוספים כתוצאה מעלילת דם, ממש כך, עלילת דם פרועה מסוג עלילות הדם שצרובות בזיכרון עמנו. אתמול התאבד נהג אוטובוס ממזרח ירושלים. הוא התאבד. ממצאי הדוח הפתולוגי שפורסמו ברבים מוכיחים זאת חד משמעית. הוא התאבד. אבל זה לא מונע מאותם גורמים מסיתים להפיץ את עלילת הדם כאילו הוא נרצח בידי יהודים. וההסתה הזאת תרמה את חלקה לטבח המזעזע שבוצע הבוקר במקום קדוש בזמן תפילה. אבל מה שמזעזע זה לא רק האכזריות של הטבח, אלא גם צהלות השמחה בעזה ובבית לחם ובמקומות אחרים, שם מחלקים ממתקים, מניפים גרזנים באוויר, משבחים את השהידים. אמנם הפעם אבו מאזן גינה את מעשה הטבח, וטוב שכך. ואני זוכר שהוא גם גינה את רצח 3 הנערים, אבל זה לא מספיק. כי בהמשך של אותו משפט גינוי על הטבח היום, הוא קשר את זה למעשים דמיוניים שאין להם שום שחר שישראל כביכול מבצעת בהר הבית. ברחבי הרשות הפלסטינית יש הסתה יומיומית, שעה-שעה. שם לא רק הופכים את הרוצחים השפלים ביותר לגיבורי התרבות הפלסטינית, יש הסתה בלתי פוסקת נגד עצם קיומה של מדינת ישראל, נגד ביטחונם של אזרחי ישראל. כל הזמן, בבתי הספר, בתקשורת, במסגדים, בכל מקום, וזה שורש הסכסוך. הסירוב להכיר ולחנך לקיומה של מדינת היהודים. בשבוע שעבר אני נסעתי לירדן ונפגשתי שם, בפגישה חשובה מאוד באמן, עם מלך ירדן עבדאללה ועם מזכיר המדינה ג'ון קרי. ואנחנו קראנו יחד להרגעת הרוחות ולהשבת השקט.
לצערי, התשובה שקיבלנו מהרשות הפלסטינית היא הכרזה על יום זעם בירושלים. והנה היום כולנו ראינו את התוצאה. העולם מביט בטבח הזה, אבל לצערנו אינו דורש מהפלסטינים להפסיק את ההסתה הפרועה נגד ישראל, שהיא שורש הסכסוך. אני קורא לכל ראשי המדינות של העולם התרבותי. אני רוצה לראות זעזוע. אני רוצה לראות הוקעה. הוקעה עמוקה, בלתי מתפשרת, של מעשי הרצח הללו של ישראלים, של יהודים. אל תפלו בין דם לדם. כשיש מעשי רצח אחרים, אתם מאביים את אותו זעזוע. אתם מוקיעים את זה ומגנים את זה. אבל כשאני רואה תינוקת קטנה, בת 3 חודשים נרצחת, כשאני רואה את היהודים הללו מתפללים בטליתות בבית כנסת, מקום קדוש לנו, כשם שכנסייה קדושה לנוצרים, כשם שמסגד קדוש למוסלמים, אני מצפה לשמוע לפחות את אותה הוקעה, ובעוצמה בלתי מתפשרת ובלתי מסויגת. לצערי, יש כאלה שעוד מתעקשים בימים אלה להעניק לפלסטינים פרס בדמות הכרזה חד צדדית במדינה פלסטינית, שכלל אינה מכירה במדינת היהודים. אנחנו לא נסבול את המציאות הזאת. נילחם בטרור וננצח אותו. אנחנו נחזיק את החוק, הסדר והביטחון לכל רחובותיה של ירושלים. הנחיתי הערב להרוס את בתי המחבלים שביצעו את הטבח ולזרז את הריסת בתי המחבלים שביצעו את הפיגועים הקודמים. הנחיתי להגביר את האכיפה ולהחמיר את הענישה נגד המסיתים, וכן להוציא אל מחוץ לחוק ארגונים מתסיסים. וכן הנחיתי להגביר את האבטחה ברחבי ירושלים. לצד הפעולות ההתקפיות יש גם פעולות הגנתיות. אזרחי ישראל, אני קורא לכם לגלות ערנות מרבית ולכבד את החוק. כמדינה נבוא חשבון עם כל הטרוריסטים ועם משלחיהם. אנחנו כבר הוכחנו שאנחנו עושים זאת. אבל אסור לאף אחד, לקחת את החוק לידיו, גם עם הרוחות סוערות וגם עם אדם בוער. אנחנו במערכה ממושכת במלחמה נגד הטרור השפל שלא התחיל נגדנו היום. הטרור מלווה אותנו לאורך כל שנות המפעל הציוני. תמיד יכולנו לו, וכך יהיה גם הפעם. יש מי שמבקש לעקור אותנו מארצנו ומבירתנו. הם לא ישיגו את מבוקשם. אנחנו בקרב על ירושלים, בירתנו הנצחית. בקרב הזה צריך לאחד כוחות. זהו צו השעה. ותמיד ידענו להתאחד ברגעי מבחן. צריך לשים בצד את כל המחלוקות הקטנות ולהתאחד סביב הדבר הגדול. הגנה על ירושלים, הגנה על ביטחון אזרחי ישראל. אני חושב שזה מה שאזרחי ישראל מצפים מאיתנו ברגע זה. לעמוד יחד, כאיש אחד, מלוכדים, מאוחדים. מה שנדרש בעת הזאת זה אחדות לאומית.